רק רציתי לומר מזל טוב לדבירי שלנו שעבר למזרחי טפחות. מזל טוב. תודה, טלינקה. שמעתי שגם את עברת. כן, האמת היא שאני... היא לא עברה. זה נכון? כן, האמת היא שאני התכוונתי לעבור, אבל... היה לחץ בעבודה? כן, וגם... למי יש כוח לעשות שינויים במזג אוויר כזה? בדיוק, וגם... זה כזה וג'רס! בדיוק. את דוחה. סליחה? דביר. את דוחה את המעבר. את מזכירה לי את עצמי. את רוצה לעבור בנק, אבל את דוחה. זה נכון. אני דוחה. אני פשוט דוחה! סובלים מהבנק שלכם, אבל דוחים את המעבר? למזרחי טפחות יש הצעה שחבל לדחות. התקשרו עכשיו כוכבית 8860.